Check it. Not this time. של ישראל, תעשה שלום, לא אתה, גרזק, זוז משם, נו באמת. אנחנו נמצאים עכשיו בליבורנו,
in Danny Fisher. Ah, and and all the whole gang of Herzliya. And me. And give it Limor Miller. בעוד 500 מטרים, בכיכר, צא ביציאה השנייה. הלו, דני. Hey, my friend, this is our guy, Danny Fisher, from Herzliya. יום אגב, זה בלי קול או עם קול? עם. יום הגאווה בליבורנו. מה קורה פימא? תני לי איזה כמה מילים כאלה. יאללה, לכי על זה. יכול להיות שפרסו. נכון. איזה יופי של הפרסו. סורי. דברי אליי, כן. תראה שזה מקום מהמיר חברים מהותים. הכל בכיף. מקומות קסומים. יופי. משגע. אחלה. שלא ייגמר לעולם. בחיים שלא ייגמר, נכון? ביי, מאמאלה. כן, שלום ילדים, כן, כמה מילים, זה יופ. בנות, אתם קונות קרפ, בבקשה לדבר אליי. שלום. שלום חג, חג. הנה הגברת עושה קרפ, מדם קרפ, וואלה. קרפ. הנה, בבקשה. איזה יופי. עולה. איזה יופי, היא עושה את הקרפ, אה? טוב, בנות, אני ממשיך להתראות. אני עושה סיור של השוק. אריבה דרצ'י. בואו נמשיך. כן, תגידו כמה מילים, אני נמצא פשוט באקסטרם פרובנס, תגידו כמה מילים בבקשה חברים. כן. דוד, אתה לא איתי, זה לא יפה. אקסטרם פרובנס. כן, יפה מאוד. אקסטרם פרובנס. אקסטרם פרובנס. טוב. אקסטרם פרובנס. אני בכל זאת ממשיך, הנה גברת פימה, תגידי שלום. יופי. היי. כל הכבוד לחיים סלקי החמוד שלנו שדואג לצלם ולתעד את כל הטיול. שלום לכולם. היי. תנו לי יש כמה מילים בבקשה, אנחנו נמצאים באקס אן פרובנס באמצע קניות ואנחנו קונים וקונים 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 והנה חיים. מי שרוצה לאכול ולשתות, אבל לפני כן יש לנו אפשרות ללכת לגנים האלה שזה נראה לי מעניין, אם זה מעניין, ואם לא, עכשיו אני מודה לכם שנפרדים דרכנו. עכשיו. מה בן אדם צריך יותר מנבחרת כזאת? ילדים כל כך טובים, יפים, מוכשרים, אישה תומכת, יפה, ובמיוחד איציק שהוא גבר שבגברים.
תודה רבה, יא מלך. תודה רבה, יקר שלי. אני מאחלת לך את הכי טוב שבעולם. אני אמור מזל טוב לבן שלי, המדהים, שלא יכולתי לבקש את הדבים. בדיוק. צלם! צלם! שבאמת מרגש עם המשפחה שלי ועם החברים, וזה לא... לא נראה מאליו שיש לך כבר הרבה חברים מפרגנים, וזה כיף, בהחלט כיף. ובאמת המשפחה המדהימה שלי ואשתי והילדים, זה כיף לי. תודה רבה. Uncertain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway. Oh, anymore, much more than this, and did it my way. It's up to you, New York, New York, New York. אחד, שתיים, שלוש, תודה.